שלום לכם, אני תמי קרן ואני אראיין את יעל פורת, חבר יקר. שלום יעל. היי תמי, ערב טוב. יעל הוא אקולוג קהילתי, הגדרה מסקרנת. הוא מנחה קהילות בעשייה של פרויקטים בתחום אקולוגיה וסביבה. אנחנו נברר פה עכשיו עם יעל מה זה אקולוג קהילתי, מה בפועל עושות איתו הקהילות, למה זה כל כך חשוב להן. ואם אתם מנהלי קהילות או תושבים שרוצים לפעול עם הקהילה שלכם, כדאי לכם לשמוע מה יעל עושה ומה הוא מציע. אז יעל, מה זה אקולוג קהילתי? מה אתה עושה בעצם? אוקיי, אז קצת כמה מילים באמת ברקע עליי. אני אדריכל נוף, אקולוג, אבל גם אקותרפיסט ומנחה קבוצות בטבע, ובעצם הרבה מאוד שנים עבדתי בגופים הירוקים בהרבה תפקידים מקצועיים וניהוליים. למשל, עד לפני שנתיים עבדתי בתור האקולוג הראשי של קק"ל, ועסקתי בתכנון ובשמירה, תכנון של יערות ובשמירה על המגוון הביולוגי שלהם. אבל למעשה בכל מיני צמתים לאורך הדרך המקצועית שלי ב-20 שנים האחרונות, אני אגיד שהרגשתי איזושהי קריאה פנימית לשלב את העולם המקצועי הזה של שמירה ושיקום טבע יחד עם עבודה טיפולית ורגשית, כי בעצם אני מאמין ויודע שגם השהייה בטבע מרפאת אותנו, ואפילו עוד יותר כשאנחנו פועלים באופן אקטיבי למען הטבע והשיקום שלו. ומהצד השני, גם הסביבה והטבע בארץ ובעולם באופן כללי יותר מתמיד זקוקים, אני אגיד, גם ללב, גם לעיניים וגם לידיים טובות שלנו שיטפחו אותם. אז באמת, עוד כשעבדתי בקק"ל, עוד לפני 7 שנים הלכתי ולמדתי אקותרפיה, שזה ליווי תהליכי החלמה בטבע, עשיתי את זה במכללת כרכור, ונחשפתי לעולם הזה של הטיפול בטבע, ובעצם להקבלה שקיימת בכל התרבויות המסורתיות כמעט, בין היסודות והעונות של הטבע לנפש של האדם. זה ריתק אותי, ככה שבמסגרת אחד הסטאז'ים באחד הקורסים, בעצם יצרתי איזשהו פיילוט, שזה בעצם מה שאני עושה היום. הפיילוט הזה היה, אני אספר עליו אולי בהמשך עוד, זה בעצם היה הקמה של קבוצה משותפת ליהודים וערבים שתפעל במשך חצי שנה ביחד לטובת השימור של יער עירון ליד חריש. הקונספט היה בעצם שאנחנו כקבוצה נעשה סקר של עצי אלון תבור עתיקים שיש ביער, ובעצם נבנה תוכנית שימור של העלונים, וגם היער וגם העלונים יהוו איזשהו כלי השלכתי רגשי שיאפשר למשתתפים בעצם לפגוש ולהתבונן במה שקורה בתוכם, במובן של רגשות, אתגרים, כוחות וחלומות, ולשתף את זה בשאר חברי הקבוצה, ככה שלאט לאט תתגבש קהילה, במקרה הזה דו-לאומית, שמה שמשותף לה זה הרצון לשמור על העצים, על היער, ולהעמיק בהיכרות אחד עם השני. באמת, כמו שאמרתי, אחרי שעזבתי את קק"ל לפני שנתיים, כשברקע זה המלחמה והמשבר החברתי פה בארץ, עם כל מה שמשתמע מזה, הרבה קהילות נפגעו והשטחים הפתוחים נשרפים ונפגעים, החלטתי בעצם שהפיילוט הזה, שנזכרתי בו ושיזמתי אותו כבר לפני כמה שנים, הוא יהפוך להיות העשייה המרכזית שלי, בעצם לפתח ולהנחות תוכניות אקולוגיות קהילתיות, שמשלבות את הקהילות בתהליכים של השימור טבע ושיקום אקולוגי של השטחים הפתוחים הסמוכים להם. ובתוך זה אני מכניס נגיעות של כלים מעולם האקותרפיה. ובעצם במסגרת הזאת, ביחד עם חבר יקר, רועי פדרמן, שהוא גם אקולוג וגם מנחה מיינדפולנס, חברתי לאגף חינוך וקהילה ברשות ניקוז ונחלים כנרת, צירפתי לזה גם את קק"ל, ובעצם יצאנו לדרך עם 3 תוכניות אקולוגיות קהילתיות באגן הניקוז של הכנרת, שמשלבות את הקהילות של הקיבוצים, מושבים, ערים, כל היישובים בעצם בעמק הירדן, בעמק החולה, בגליל התחתון, בפרויקטים של שיקום של הנחלים, זה אומר הירדן, מעל ומתחת לכנרת, ונחל צלמון. וממש בימים האלו, אחרי שהנחנו בעצם 5 מחזורים של התוכניות האלו, הקמנו בעצם קהילה של בוגרים, שזאת קהילה משקמת ומנטרת נחלים וטבע באגן הכנרת, והיא תמשיך בעצם
לשקם ולנטר את הנחלים בליווי שלי ושל האנשי מקצוע, כלומר אקולוגים, יערנים, פקחים, בגופים המשקמים, באופן שיאפשר גם החלמה וגם טיפוח חוסן אישי וקהילתי, וכמובן גם של הנחלים. והרעיון הוא בעצם, אם אני אגיד את זה על קצה המזלג, מה אנחנו עושים, מה אני עושה בתור אקולוג קהילתי בתוכניות האלו, אני בעצם משלב את הקהילה בכל השלבים השונים המקצועיים כמעט שעושים כשמשקמים שטח פתוח, אם זה יער או נחל. מתחילים בסקר אקולוגי, אחר כך גוזרים מזה תובנות אקולוגיות ומגבשים המלצות, עם זה ניגשים לחזון, לפיתוח של חזון ומטרות שיקום ובונים תוכנית, ואחר כך מבצעים אותה פיזית בשטח. זה יכול להיות נטייה של עצים או טיפול במינים פולשים או הרבה מאוד פעולות אקולוגיות שעושים בשטח, ותמיד גם מנטרים, בודקים שהפעולות האקולוגיות שאנחנו עושים באמת קולעות למטרה. הדבר ואיך, הזה, ו, כן, כן, ואיך יעל, בוא נשאל רגע, קודם כל רציתי להגיד שזה נשמע חלום מה שאתה עושה, ומה שרציתי לשאול אותך זה אם זה ככה, איך נראה היום יום שלך בעצם, איך בפועל אתה פועל, עוד לפני שאנחנו מדברים על הקבוצות והפעילות, כן. איך אתה כעובד, כאקולוג קהילתי, מה אתה עושה? אז בעצם הרעיון זה שאני בוחר קהילות, בסדר, אני בדרך כלל לא עושה את זה לבד, אני עושה את זה עם משתדל בעצם לפנות לגופים הירוקים ולראות איפה יש רצון משותף לפעול ביחד עם איזושהי קהילה לשיקום של איזשהו שטח פתוח סמוך אליה. אנחנו בעצם בונים את התוכנית ומפרסמים אותה באמצעים שעומדים לרשותנו. את יודעת, בקבוצות פייסבוק של הגופים הירוקים, של המועצות, בקבוצות וואטסאפ, מגבשים קהילה או מגבשים קבוצה, ויוצאים לתהליך. בדרך כלל ההתחלה של תהליך של עבודה כזאת היא, אני קורא לזה תוכנית הכשרה או תוכנית אקולוגית קהילתית בסיסית, בעצם תהליך של בין חודשיים לשלושה חודשים, שאנחנו נפגשים סדר גודל של כעשרה מפגשים כל שבוע, כל שבועיים בנחל או ביער, ומבצעים בעצם סקר אקולוגי, שאת התוצאות שלו אנחנו בעצם מציגים אחר כך לגופים הירוקים. במסגרת הסקר הזה אנחנו בעצם בוחנים קבוצות שונות של צומח וחי, במקטעים שונים או באזורים שונים של השטח ששוקמו או לא שוקמו, ככה שבעצם אנחנו יכולים להבין תוך כדי הפעילות הזאת איך פעולות השיקום באמת תורמות ומה עוד צריך לעשות. אני אגיד שבמסגרת התוכנית הזאת, השלב הזה, אנחנו עושים גם בעצם את אותה התבוננות פנימית. אנחנו מקבילים בין מה שאנחנו לומדים וסוקרים בחוץ לבין מה שאנחנו מתבוננים וסוקרים בפנים. בסדר? מה הכוחות, מה האתגרים, מה החלומות, מה אנחנו עוברים תוך כדי התהליך הזה של המפגש. ואחרי כחודשיים שלושה אנחנו בעצם נפגשים עם הגופים הירוקים בפגישה שהיא במסגרת בדרך כלל מה שנקרא מנהלת שיקום הנחלים או מנהלת שיקום השטחים הפתוחים של המועצות האזוריות. כל הגופים הירוקים והמועצה האזורית נמצאת שם, ואנחנו בעצם מציעים למנהלת סדרה של פעולות אקולוגיות שהקהילה מציעה את העזרה שלה לגופים הירוקים. ואז אנחנו בעצם לא במהלך הפגישה הגדולה הזאת, אלא בישיבות קטנות יותר עם אנשי המקצוע, אמרתי אקולוגים, מהנדסים, יערנים, פקחים, בונים תוכנית עבודה משותפת לקהילה, שהרעיון הוא שאני מלווה בעצם, אנחנו מתכוונים לצאת אחת לחודש, משהו כזה, ולבצע כל חודש פעם אחת לפחות את אותה פעילות אקולוגית בשטח, ולנטר אותה, לנטר את ההשפעה שלה, כשלאורך הזמן, לאורך החודשים, שנים, בעצם אנחנו מקווים לראות את התועלות ואת ההשפעות החיוביות של הפעילויות האלו, ככה שנוכל להתרחב אולי גם לפעילויות נוספות, ולהכשיר עוד ועוד אנשים מהקהילה לתוך הפעילות הזאת, וללמד את התפיסה הזאת ואת הפעילות הזאת גם במקומות אחרים ובקהילות אחרות. ואפשר להגיד שהאקולוגים של הגופים הירוקים הם, הם רוצים את הפעילות שלכם, הם שמחים שאתם מציעים, אתם העיניים והידיים שלהם במידה מסוימת? אז קודם כל אני אגיד שזה הולך ונבנה, בסדר? אני זוכר שגם אני
כשהייתי פקח של רשות הטבע והגנים, ובטח כשהייתי במשך 12 שנה מנהל מחלקת אקולוגיה של קק"ל והאקולוג הראשי. בהתחלה קצת נרתעתי כשאמרו לי בוא תעבוד עם קהילה. אמרתי, למה אני צריך את זה? כלומר, יש לי את האנשי מקצוע בגופים שלנו, יש את האקדמיה, יש קבלנים שעושים את העבודה, למה אני צריך קהילה? אבל קודם כל אני חושב שהשנים האחרונות, עם כל מה שקורה בארץ ובעולם, מכל כיוון שהוא, מבהירות למה צריך את החיבור הזה, בסדר? בין הקהילות והאזרחים לבין הגופים, בסדר? ולמה צריך בעצם לפתח כלים ותהליכים מקצועיים אמיתיים שיגרמו בעצם למה שאני קורא לו win-win situation, בסדר? שמצד אחד יש הרבה פעולות, למשל אני אתן דוגמה, ניטור או סקרים של למשל מינים פולשים, בסדר? אותם בעלי חיים או צמחים זרים שנכנסים למערכות האקולוגיות, בדרך כלל שהן מופרות, ומאוד מהר יכולים להשתלט על המערכת האקולוגית ולדחוק מינים מקומיים. בשביל לאתר תהליכים כאלו ובשביל לאתר בתופעות האלו, אתה צריך לתפוס את התהליכים האלו ממש בהתחלה. ואין כמו קהילה, אנשים שנמצאים כל הזמן בשטח, לא מגיעים פעם בחודש או פעם בחודשיים, כמו שהנציגים של הגופים הירוקים מסתובבים בשטח, אלא אנשים שנמצאים שם כל הזמן ומסתכלים ומכירים את השטח ויכולים לבצע פעולות מהירות ויעילות וזריזות. הערך שלהם הוא מאוד מאוד גבוה, וגם אם אנחנו לוקחים את הניסיון המצטבר שלהם, בסוף הם יכולים להכיר את השטח יותר טוב אפילו מהאנשים בגופים הירוקים. אז וואו. מצד אחד הם יכולים לתרום מאוד, ומהצד השני, בסדר, גם בקרב הגופים הירוקים, התחזקה ההבנה שבסוף יש להם איזשהו תפקיד בהגנה ושמירה על הטבע, אבל מצד שני הם עושים את זה למען החברה. ואם כן. אנחנו מדברים על למען החברה, אז זה לשתף את האנשים בתוך התהליכים האלו, כי גם אנחנו כחברה יכולים מאוד להתערם מהשותפות הזאת. אז בוא נדבר באמת על הקהילה עכשיו. אמרת לי בעבר שכשאנשים עובדים במשותף למען הטבע ולמען הסביבה, זה מחזק תחושה של מסוגלות, נתינה. איך זה עובד בעצם? איך זה גורם לחיבור רגשי של אנשים, גם אנשים שלא באים מהטבע, חיבור רגשי שלהם לנוף, לסביבה. כן. אז אני אגיד כזה דבר. בעצם, כשאנחנו עושים את התוכניות האלו ואנחנו שוהים בטבע ופועלים בטבע, אז קודם כל אנחנו לומדים על הטבע, לומדים המון. מי שנכנס לתוכנית כזאת ומבצע סקר אקולוגי כמו שאנחנו עושים אותו, ובטח ובטח אחר כך גם ממשיך ופועל פעולה אקטיבית ממש לשיקום טבע, זה לימוד ענק של טבע, של חי, של צומח, של מערכות אקולוגיות, של הקשרים האקולוגיים בין הטבע לבין האדם, וזה בעצם מחזק נקרא לזה, את החיבור הקוגניטיבי, בסדר? גם ידע זה כן. איזשהו ערוץ או שפה שמאוד מאוד חשוב להרבה מאוד אנשים. אגב, זה מאוד חשוב ההיכרות והלימוד הזה. אבל זה לא הדבר היחידי, אנחנו בעצם, כמו שאמרתי קודם, משתמשים בנחל, ביער, בטבע, אני אקרא לזה כלי השלכתי רגשי, שמאפשר לנו להתבונן בעצם בתוכנו, בעולם הפנימי שלנו, וגם לשתף את האחרים, כמו שאמרתי, באתגרים האישיים שלנו, בכוחות, בחלומות. זה כמובן לא קורה מיד, בגלל זה התוכניות האלו זה תהליך שבמסגרתו מתחזקת תחושת האמון בי כמנחה, בקבוצה, בשטח, שהוא הלוקיישן, הוא הסטינג של כמו הקליניקה אולי, בואו נקרא לזה, איפה אנחנו עושים כן. את הפעילות הזאת. ובעצם זה חיזוק, אגב, זה נעשה, כל הדברים האלו, בעזרת כלים של מעגלי שיתוף והקשבה, מדיטציה, יצירה, תנועה חווייתית במים, שזה דברים מאוד מאוד כיפים. וזה בעצם מאוד מאוד מחזק את החיבור הרגשי, היצירתי, כלומר עולם הדמיון שלנו, עולם הרגש שלנו, וגם המגע והתנועה, העולם הפיזי שלנו עם הטבע. ויותר חשוב אולי מזה, זה בעצם אנחנו לומדים שיש לנו תפקיד חשוב
בפעולות שיקום של הטבע, ושיש לנו, לאזרח ולקהילה, יכולת לפעול למענו, וביחד עם הגופים המשקמים, זה בעצם גם מחזק את תחושת המסוגלות האישית והקהילתית, וגם מייצר עוד איזשהו חיזוק לתחושת האמון, אני חושב, שלדעתי בשנים האחרונות קצת נפגעת, בסדר? האמון של האדם, של כן. הקהילה במערכת הכללית. העבודה המשותפת הזאת מחזקת תחושה של מסוגלות, קהילה ואמון במערכות שאמונות על השיקום של הטבע. אוקיי, נהדר. אמ, מה שרציתי לשאול אותך, עשית כמה פרויקטים מרכזיים, ונשמח אם תשתף אותנו באחד או יותר. תראה לנו תמונות, שנרגיש קצת את העניין, שנראה את האנשים עובדים. בסדר גמור. אז אני אראה לכם אולי באמת כמה תוצרים ככה של התוכניות בנחלים, בסדר? נתחיל איתם. קצת תמונות של טבע, איזה כיף יהיה לנו. כן. מיד, אוקיי. אתם רואים, תמי? כן? אוקיי. זה אז לא בצורה של, הנה עכשיו גם רואים כתמונות, מעולה. בסדר. אז אני אראה לכם קצת תמונות למשל התוכניות שאנחנו עושים בנחלים באגן הכנרת. אתם רואים פה במקרה הזה את אסף ואת אבלין, שהם היו המשתתפים בתוכנית האקולוגית הקהילתית הראשונה שעשינו במורד הירדן. זה בחלק של הירדן שמדרום לכנרת, ביוזמה ובשיתוף עם רשות ניקוז ונחלים כנרת. ומה שאתם רואים פה זה בעצם, זה יום הסקר האקולוגי הראשון שעשינו. במקרה הזה זה במקום שנקרא האי של בית זרע, על הירדן, ואסף מחזיק פה ביד את המגדיר, בסדר? מגדיר בעצם של צמחים, שפיריות, עופות וואו, ויונקים שיש במורד הירדן, ואבלין מצלמת שפירית, בסדר? בטלפון ומכניסה את זה לאפליקציה שנקראת iNaturalist, שזה אפליקציה של מדע אזרחי, שהיא בעצם האפליקציה מספר אחד היום בעולם, בעצם מאפשרת לחובבים ולאנשים שהם לא אקולוגים לזהות בעלי חיים וצומח ולהכניס תצפיות. ובעצם יש לנו פרויקט של סקר באפליקציה הזאת, שאנחנו מכניסים את כל התצפיות שלנו במינים האלו של הצומח והחי, במקטעים שונים של הנחל שעברו שיקום ולא עברו שיקום. אז במקרה הזה היא מכניסה תצפית בשפירית, ואת התהליך הזה של שפיריות, צמחים, יונקים, עופות, אנחנו עושים בארבעה מקטעים בכל תוכנית. בסוף תראו קצת עוד תמונות ככה מאותה מהמקומות תוכנית? שאנחנו משתתפים, סוקרים בהם. אז פה זה בעצם המקטע של הירדן ליד האי של בית זרע. אתם יכולים לראות פה אנשים, כמובן, חוץ מהנושא של המפגש עם הצומח והחי, האיכויות של הטבע, בסדר? הזרימה, הצומח, הקולות של הציפורים, השהייה בחוץ, זה דבר מאוד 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 חווייתי עבור האנשים. ובסיום בעצם של תהליך כזה, אחרי שאנחנו מנתחים את התוצאות של הסקר, אנחנו עושים גם מפגש של גיבוש חזון. אני קורא לזה גיבוש חזון קהילתי וגם אישי, של איך הקהילה וגם אני באופן אישי, איך אני משתלב בתהליך הקהילתי של שיקום הנחל. אנחנו בעצם מדמיינים שאנחנו אדריכלי נוף ואקולוגים, ומדמיינים איך הירדן במקרה הזה נראה עוד 10 שנים מעכשיו. עכשיו, התמונה הזאת במקרה זה הבוגרים של המחזור הראשון בתוכנית בעמק החולה, בסדר? של הירדן מעל הכנרת. יש שם כן. עכשיו פרויקט שיקום מאוד יפה של התעלה המזרחית של הירדן, והם בעצם, לאור מה שהם למדו בשלושה חודשים של הסקר, בעצם מדמיינים איך שתהליך השיקום מסתיים, איך הירדן ייראה. איזה צמחייה תהיה בו, איך יהיה המבנה של הערוץ, איפה יהיו האזורים הקולטי קהל, איזה בעלי חיים יהיו שם. ובתוך הדבר הזה אני גם מבקש מהם לדמיין או לחלום מה הם רוצים שיהיה התפקיד האישי שלהם בתוך התהליך הזה, וגם, לא פחות חשוב מזה, איך זה ישפיע על החיים שלהם. איך הבחירה בעשייה למען הירדן, ביחד עם עוד אנשים וקהילה, באיזה היבטים או באיזה אופנים זה ישפיע עליהם.
אז אתם יכולים לראות פה תמונות מהתהליכים, זה למשל הקבוצה של מורד הירדן בתהליך הזה שעשינו. אני אראה לכם רק תוצר אחד של התוצרים האקולוגיים, איך זה בעצם, סליחה, איך זה בעצם נראה, כי, כי לא חשוב, לא פחות חשוב מהנושא למה אתה של מתכוון תוצרים ביולוגיים, אקולוגיים? למה הכוונה תוצרים? התוצרים של הסקרים האקולוגיים, אוקיי, בסדר? אז אוקיי. שבאמת התוכניות האלו הן באמת כלי שאנחנו יכולים להפיק ממנו תועלות אז זה, אקולוגיות. אז זה אז תוצר שהגיע לגופים הירוקים, למי שעבדתם איתם? נכון, כן, את התוצרים האלו אנחנו בעצם, אם אתם רואים פה, את רואה את הגרף, תמי? כן? זה עוד לא אבל על... אתה יכול לעשות את זה על מצגת? אני מנסה, אולי עכשיו? עכשיו, נהדר. יופי. אז זה למשל אני מראה פה, וזה ממש הצגנו את זה בסיום התהליך, בישיבה של מנהלת שטחים פתוחים ונחלים של מועצה אזורית גליל עליון. זה בתעלה המזרחית של הירדן בעמק החולה, בסדר? ואנחנו בעצם מראים פה איך הפעילות של השיקום של הנחל משפיעה על עושר המינים, בעצם עושר מיני הצומח במקרה הזה. ותבינו שזה רק על סמך מחזור אחד ראשון, שבמהלך 4 מפגשים יצאנו לנחל ואספנו תצפיות, וכבר רואים למשל שבעמודה השמאלית, מקטע 4 זה התעלה שמשוקמת ממש עכשיו, יש עושר מינים הרבה יותר גבוה של צמחים מאשר במקטעים האחרים, חלקם לא שוקמו וחלקם שוקמו לפני הרבה שנים וצריך לבדוק מה קרה לאותם מינים שנעלמו כנראה עם הזמן. מצד שני, ואני אראה פה עוד שקף אחד, עוד גרף אחד בלבד בהקשר הזה, אפשר לראות שגם באותו מקטע 4 שמשוקם, שיש בו באמת הרבה מינים, יש גם את הכי הרבה מינים פולשים, וזה למשל תוצר שמאוד חשוב לגופים הירוקים לראות, כי זה הזמן לפעול לא רק להחזרה של צמחים, אם זה בנטיעה, שתילה, זריעה, אלא גם לטפל באותם מינים פולשים שבגלל העבודות עפר וכל הפעולות האחרות שנעשו שם במהלך השיקום, נכנסו גם מינים פולשים, שזה הזמן לטפל בהם למעשה. אז התוצרים האלו נאספו על ידי הקהילה, אני ניתחתי אותם בעזרת הקהילה, וזה ממש כלים שאם אנחנו מציגים אותם לגופים הירוקים, הם בהחלט יכולים לתרום. זה ממש מרשים, שבאמת זה לא רק נחמד שעשינו, אלא עשיתם רציני. רואים את זה בתוצר, וגם הצגה מאוד יפה של התוצר. המצגת, מקצועי, עשית סטטיסטיקה, סחטיין עליך. ויש לי 2 שאלות אחרונות, יהל. אחת, כשאתה מוביל קבוצה, אתה המוביל שלהם, אתה מראה את הדרך, ובסוף הקהילה אמורה להמשיך באופן עצמאי. אתה צריך לשחרר, כי זה, לשם אתה מוביל את זה, שהם ימשיכו לבד. נכון. מתי, איך אתה יודע כשהם מוכנים להמשיך לבד? וואו, זו שאלה מעולה, אז אני גם אגיד, כמו שאמרתי קודם, אנחנו בעצם עכשיו בשלבי פיתוח של התהליכים, בשלבי למידה, וזה בהחלט מה ששאלת, זה אחד האתגרים הגדולים, שאני בהחלט יודע גם מתהליכים אחרים שעשו בארץ, שבאמת בהתחלת התהליכים יש התלהבות והירתמות, וזה כמו קורס, אז אנשים מגיעים, וככל שאנחנו ממשיכים את התהליכים ואת השילוב של הקהילה בתהליכי השיקום, לא בהכרח אנשים ממשיכים. אז אנחנו חותרים בעצם, אני חותר ביחד עם הגופים המשקמים, לא רק להכשרה ולתת ידע לאנשים, אלא לבנייה של קהילה. להפוך אותה מקבוצה של אנשים שעברה איזושהי הכשרה וקורס לקהילה. זה אומר שבעצם הקשרים הקהילתיים והחיבורים ביניהם, ואותו חיבור קוגניטיבי, ואותו חיבור רגשי, ואותו תחושת מסוגלות, ואותם קשרי קהילה, זה מה שיוצר אצלם את הרצון להמשיך ולפעול, והתחושת משמעות שהם מקבלים מזה, ואני מאוד מקווה, וזה מה שאנחנו מתחילים לראות עכשיו, שבאמת בעצם אנחנו רואים בכל קהילה כזאת, או בכל קבוצה של אנשים, מספר אנשים שלאט לאט
אפשר להתחיל ולקרוא להם מובילי קהילה. כלומר, הם הכוכבים של הקבוצה שיכולים לאט לאט להתחיל ולקחת יותר אחריות ולדחוף את הקבוצה ואת הקהילה לפעילות עצמאית יותר בנחל. ואני אגיד שבמקביל אנחנו צריכים לזהות גם את אותם בעלי תפקידים בגופים המשקמים, בסדר? זה לא בהכרח שכל אקולוג, יערן, פקח, מהנדס או איש חינוך וקהילה ברט"ג, קק"ל, רשות ניקוז, ירצה את המחויבות הזאת לעבוד עם קהילה. אז אני צריך לזהות את אותם מובילי קהילה ואת אותם בעלי תפקידים מובילים בגופים הירוקים שירצו להמשיך ולפעול ביחד מתוך התחושת משמעות הזאת שהסברתי עליה. אם היית צריך לתת עצה אחת לקהילה שרוצה לחזק את השייכות שלה, את החוסן דרך הסביבה, דווקא בתקופה הזאת שהיא תקופה מאוד מאתגרת, מה היית אומר? מה העצה שלך? אז אני אגיד שיש לי חלום שבאמת מה שאנחנו עושים פה, אני אגיד, אנחנו לא הראשונים, אני לא הראשון שחושב על הדברים האלו, אבל אולי כן, זה בעצם הפעם הראשונה שבאמת יש חשיבה גם על השילוב הזה של פעילות אקולוגית קהילתית בשטחים הפתוחים ביחד עם הגופים הירוקים, פלוס תהליכי החלמה וטיפול, כשהכוונה היא בעצם לא להסתפק רק בסקר, אלא גם ממש לדחוף את האנשים לפעילות אקולוגית שוטפת. אז זה החלום, ושזה יתרחב לנחלים, ליערות, לשמורות טבע ולכל שטח פתוח שנמצא ליד קהילות. ואני אגיד שאם אני צריך לתת מסר או עצה לאותן קהילות שרוצות לעשות דברים כאלו, אז זה בעצם לבחור איזשהו שטח פתוח שהוא קרוב פיזית ליישוב, לקהילה, אבל גם קרוב ללב של הקהילה, מבחינה רגשית, שטח שהם אוהבים והם מתחברים אליו, כמו ובעצם, למשל שיש קהילות שיש להם את המעיין שלהם או העץ שלהם. בדיוק, בדיוק, את אוקיי. המעיין אני שלהם, חושבת על קיבוצים פתאום, כן? את המעיין שלהם, את הבוסתן שלהם, את כן, החורשה שלהם, את הקטע נחל שהם אוהבים ללכת אליהם, כאלו דברים בדיוק, ובעצם להתחיל לגבש קבוצה שתפעל לטובת השימור והשיקום שלו, מתוך רצון גם לחזק את החיבור הקהילתי, בסדר? כלומר, שאנחנו לא רק הולכים ועושים פעילות שיקום, שימור, אלא אנחנו בעצם גם רוצים שזה יחזק את הקשרים בינינו ואת היכולת שלנו לפעול כקהילה. אני די מאמין שכל השאר יבוא מעצמו. כן. אז אני חושבת מה שאתה עושה הוא ממש חשוב, אני פתאום מבינה שאתה מייסד מנהיגים מקומיים בקהילות קטנות, זה נורא חשוב, אני מניחה שבעיקר קטנות כרגע, אה, מנהיגים מקומיים שהם עושים את זה דרך תרומה ועשייה לסביבה, ממש חשוב, ממש מודה לך על זה, אבל לא קשור אליי, אלא אולי אנחנו כמדינה, מקווה שזה יתפשט כמה שיותר, עוד גופים או עוד עשייה, וחוץ מזה רציתי להגיד שנהניתי מאוד, היה מאוד בהיר, מאוד מובן, נהדר. וואו, תמי, תודה רבה. מאוד שמחתי ונהניתי, ותודה לך וליעל. ואנחנו קוראים כמובן לאנשים שרואים ומעוניינים, קהילת טבע, אתם יכולים לראות את הלוגו, אפשר להגיע באתר האינטרנט אה, ברשתות וכולי, כל הפרטים מצויים בטוח. כן, כרגע זה בעיקר בדף פייסבוק של קהילת טבע, ובהמשך אינשאללה גם יהיה אתר. יפה, בהצלחה. תודה, תודה רבה, תמי.